אין עם או אין אוכלוסייה או אין קהילה, ציבור, שהוא לא זקוק לעזרה. מתוך האפלה, מתוך הערפל. והרב עוזר לאלפי אנשים שלא יודעים שהוא עומד מאחורי זה. אני יודע את זה. מתוך ייאוש גובר, מתוך של חוסר ביטחון. אתה מקשיב לעצמך ויודע מה נכון. לתרום זה לתת מעצמך. זה יכול להיות תרומה כספית, זה יכול להיות תרומה של זמן, יכול להיות תרומה של חשיבה, אבל בעיקר זה הנכונות הזאת לעשות משהו למען האחר. מתוך שלא נרדם אולי, מתוך שלא רוצה. חבילות המזון בחגים שהרב דואג להן בהיקפים גדולים. כל נושא של סיוע לאנשים, זה גם יכול להיות סיוע פרטני, זה יכול להיות סיוע בהיקפים יותר גדולים. ראיתי את האור. אני חושבת שאחד הדברים החשובים בתקופתנו, שבה יש שסעים בחברה, לא רק בתחום הדתי-חילוני, אלא גם בתחום הפער בחינוך, התחום הפער בנושא הסוציו-כלכלי, הפעילות של הרב מבורכת, כי הוא מבין שהדבר החשוב בתרומה זה בעצם לתת מתן הזדמנות שווה לחוליות החלשות שבחברה. לבוא לבעל ולהגיד לו, תשמע, אדון יהודה, תכין 350 שקל לגומיות, לא בא בחשבון. המקרר לא נסגר, טוב, והכל מחמיץ ומתקלקל. על ידי הארגון היקר והנעלה והגדול הזה, זכינו לגאולה הפרטית בבית של נושא המקרר, ומאז ברוך השם, הנה, אנחנו ממש מאושרים, יש מדפים, יש היכן להניח. אני בהחלט יודע עליהם, אני יודע מה שהוא עושה. בתחומים האלה של עבודה עם הקהילה, עבודה עם נערים ומבוגרים בעלי צרכים מיוחדים. הוא כל הזמן מחפש איך להגדיל את היכולות שלו על מנת לעזור ליותר אנשים. מתוך האפלה, צד החזור. הייתה לי בעיה בעין השמאלית, שהייתה מאוד חלשה. והייתי הולכת ממש לישון מוקדם בשעה 6 כי הייתי מאוד עייפה. המשקפיים עלו 1,700 שקל, ידעתי איפה לפנות, ונמסר לי שקרן בשם יד יהודית תרמה את המשקפיים. בזכות המשקפיים האלה אני רואה יותר טוב. אני באמת רוצה להודות להם מקרב לב על התרומה המכובדת זו. אור גדול מאיר הכל, ויותר כבר לא צריך לשאול. אני בא ללמוד ממה שטוב ולחיות. לא כל אחד הוא רופא, לא כל אחד הוא רב, לא כל אחד הוא איש שיכול לתרום מכספו הוא. אני חושב שכל אדם שיש לו את היכולת לתרום עבור אנשים אחרים, עבור החברה, צריך לעשות את זה. ילדה נולדה בהיריון, היה CNV, שזה חיידק, וירוס כזה שפגע בילדה בשמיעה שלה. ורק אחרי קרוב לשנתיים עלינו על הבעיה. ואז התחיל הסבב של הריצות לבית חולים, לבדיקות שמיעה ולהשיג מכשירי שמיעה, שזה בעלות ממש גבוהה, המכשירים האלה. וברוך השם, בזכות הארגון הזה שעזר לנו ותמך בנו והביא לנו סכום די נהדר, די גדול בשביל לרכוש את המכשירים. כאילו לזה הילדה ממש היא כמעט בחרשת. להתחיל הכל מההתחלה כמו לנשום בפעם הראשונה. המטופלים שמגיעים לכאן הם מטופלים מעוטי יכולת, והאפשרות היחידה שיש להם זה לטפל במרפאה שלנו. אם הם לא יגיעו לטפל כאן, לא תהיה להם אפשרות לטפל במקום אחר. המוסדות הם יותר בית לאברכים. האברכים מגיעים לפה ממש בשמחה, באהבה, מגיעים עם מאור פנים. ממש כיף להם להיות במקום הזה. שאנחנו מרגישים שכבוד הרב הוא האבא של כולם,
דואג לכולם, אוהב את כולם. לרב יש אנרגיות חיוביות חזקות מאוד, ואני חושב שאם הוא מעביר אנרגיות כאלה, זה עוזר. מה שאני מאוד מעריך אצלו, זה הנטייה האינסופית, היומיומית, כל דקה. אם הוא יכול לתת עצה טובה, לעזור, להציל איזה משפחה במצוקה, לעזור לאיזה חולה, אז הוא תמיד לרשות הציבור. לים הרחמים, אולי אחרי הכל תגיע לשמיים, אולי אחרי... אנחנו משתדלים לעזור למשפחות נזקקות בכל מה שאפשר. בערבים נשארים אחרי שעות הכולל, אורזים שקיות, מוצרים, משפחות שממש נמצאות במצב קשה, מספר ילדים גבוה. הדבר הזה מאוד עוזר להם. אני לרב איפרגן שמח לעזור, אני חושב שהוא עוזר לאנשים, ומי שעוזר לא עוזר גם נהנה מברכה. אולי אחרי הכל תגיע לשמיים, אולי אחרי הכל תשמח מהחיים, תאמר תודה ותהפוך. אני פגשתי אותו בהתחלה כאח של מישהו שהיה זקוק לעצה טובה, ולשמחתי אחי עוד חי. ראיתי לפניי איש עם עיניים קבליסטיות, איש עם הרבה חוכמה, עם הרבה סובלנות עד אין קץ, וציינתי לעצמי שזה איש מבחינתי שמהווה גשר בין האוכלוסייה החילונית לאוכלוסייה הדתית. למרות שאני אדם לוגי ואני אדם שעושה גם במדע, ואני מאמין שיש לו יכולות שלא ניתן להסביר אותן בצורה רגילה, מעבר למה שהמוח האנושי או אדם רגיל יכול להבין אותם. יש הרבה אנשים טובים סביב רב, שבאמת עוזרים לו לעזור לאנשים אחרים, או יחד עם רב נרתמים לעשייה עבור האנשים האלה. ולכן אני כל כך אוהב להיות קשור, לבוא, לדבר עם הרב. זה באמת אדם מיוחד. אני הרגשתי אישית איך שהוא משתתף בכאב שלי, בכאב שיש לי. ממש הרגשתי שהוא שותף לבעיות שלי. אני שוב מודה ומברכת לקדוש ברוך הוא שאנחנו בעיר הנכונה, במקום הנכון. וכנראה עם האנשים הנכונים זה מיותר לומר זה עושה לנו את זה, וזו פעם שנייה, והלוואי שלא נצטרך יותר ויוכלו לתת את זה למשפחות. הוא נאמן לאמונתו, ליהדותו, לעמו, למדינתו, ולכן בעיניי הוא אדם אדיר. מאחל לכולם, לרב ולכל הקהילייה ולכל עם ישראל, באמת שתהיה לנו שנת אור. שיהיה אור לכל עם ישראל, לכל אחד בציבור הישראלי. חג החנוכה הוא חג אור, הרב סביבו יש הרבה אור, ואני מאמין שכל האנשים הטובים שסביבו מאדירים את עוצמת האור ואת גודלו של האור הזה.